ברוכים הבאים למרכז הלוגיסטי של שופרסל באזור התעשייה שוהם. המרכז הלוגיסטי הינו מהמתקדמים בעולם ועוסק בקבלה, ליקוט והפצה של תוצרת חקלאית ומוצרים הדורשים טמפרטורה מבוקרת, כגון בשר, דגים, עופות, ירקות, פירות, חלב, סלטים ושוקולד. בטיחותכם ובריאותכם חשובה לנו. עם כניסתכם למרכז הלוגיסטי, נבקשכם להקפיד על כמה כללים. במרכז הלוגיסטי קיימת תנועה רבה, מלגזות וכלי שינוע בתוך המבנה, משאיות מחוץ למבנה. חובה ללכת רק על המדרכות ובמעברים הבטוחים. גלו ערנות וזהירות. בקרבת כלי שינוע יש ללכת לאט. זכור שלנוהג בכלי השינוע יש שדה ראייה מוגבל. בהתקרב כלי שינוע לקראתך, עצור, עמוד בצד ותן זכות קדימה לנהג. בכל כניסה לשטחים התפעוליים במרכז הלוגיסטי, חובה להצטייד באמצעי ההגנה הבאים: אפוד זוהר או חרמונית עם פסים זוהרים, ביגוד חם, נעלי בטיחות, קסדות באזורי המדפים. ציוד זה הינו הבסיס, וייתכן וקיים ציוד נדרש נוסף בהתאם לאופי העבודה. אין להפעיל שום מכונה ולא לנהוג בשום כלי שינוע שאתם לא מוסמכים אליו. אין לפתוח שום ארון חשמל או תשתית אחרת ללא הסמכה. העישון ברחבי המרכז הלוגיסטי מותר רק באזורי העישון המוגדרים. יש לוודא בסיום העישון שהסיגריה הושארה כבויה ובמאפרה. חובה לציית לכל שלט או תמרור שמוצב באתר. חובה לציית לכל הוראה או הנחיה מטעם הממונה עליך, גורמי הנהלת המרלוג או גורמי הביטחון. עבודות החזקה והנדסה יעשו אך ורק בתיאום ואישור מנהל ההחזקה במרלוג ולאחר נקיטת כל האמצעים הנדרשים על מנת לצמצם את הסיכון ולאפשר סביבת עבודה בטוחה. ביצוע עבודה העלולה ליצור שריפה, כמו ריתוך או חיתוך בלהבה, מותרת רק לאחר אישור בכתב ממנהל ההחזקה. אסורה כל כניסה לחללים מוקפים כמו מכליות, דוודים, בורות ניקוז וביוב ללא אישור בכתב מממוני הבטיחות. בעת זיהוי מפגע עליך לדווח מיידית לממונה עליך או לגורם ניהולי במרלוג. בשעת חירום עליך להישמע להוראות צוותי החירום אשר יימסרו בעל פה או במערכת הכריזה. היה וזיהית אדם שנפצע, הגש עזרה ראשונה בהתאם לסמכותך, הזעק מיד את הביטחון בטלפון פנימי 742. זכרו, כולנו מחויבים לבטיחות. השמירה על כללי הבטיחות תמנע תאונות ופגיעות בנפש. המטרה, לחזור הביתה בשלום.